כשהיא טועה היא מבינה שלא תהיה שלמה עד לרגע שבו תבקש סליחה ותסלח גם לעצמה. כשהיא טועה היא ממשיכה עם האגו של עצמה כמו דבורה מראה חוכמה ומוציאה אותם טיפשים ממנה. ככה הפוכה היא הידה, ככה כמו זיקית שמחליפה רציפה. היא משתנה לפי הדרישה ומילותיה סוחפות כצפייה בשקיעה. כשהיא צודקת לא תחדול עד שתצא חכמה